נולדת במצרים? בעניין יהדות מצרים, אנחנו נולדנו שם בקהילה של 400 שנה בערך, חיי שם. יש בתי קברות, בתי כנסת, הכל, אבל שבגלל הסכסוך הישראלי-פלסטיני, גירשו את היהודים. ברגע שגירשו אותנו בלי זכות לקחת ציוד ולא כסף ולא ממון, לא סחורה, לא כלום. וכשמדברים היום על לתת את הזכויות לפלסטינאים, צריך לקחת בחשבון שגם היהודי ערב, בכל מדינות ערב, השאירו רכוש של מיליונים והמון נכסים. זה הלך לאיבוד גם. ואין לנו זכות לחזור כי חתמנו להם. הם אומרים היום שמותר לכם לחזור. הם אמרו, אבל החתימו אותנו. לא, הם אומרים היום, היום הם יקבלו אותך. אבל אתה רוצה לחזור? לא, האווירה לא נעימה בשביל לחזור. אנחנו טיילנו שם. כי להיות באי של רוב ערבי זה לא קל. אם אין קהילה שתומכת. אבל הם אומרים שאתה ערבי, אתה מצרי. אני מצרי, בסדר. אוקיי. אבל אני מניח יהיה באזור עוין, לא יהיה לי נעים. אני בתור ילד, בגיל 10, לא יכולתי ללכת לבית כנסת עם כיפה. ואני בטוח שגם היום זה אותו דבר. אם אני אלך באלכסנדריה עם כיפה לבית כנסת, ירגמו אותי באבנים. אז אני לא מאמין שאני יכול לחזור. פה ערבי יכול להסתובב בכל מקום בישראל, ולא ירגמו אותו באבנים. ולא יקללו אותו, ולא יגידו לו יהודי כלב, או יהודי מלוכלך, לא יגנו אותו. ואנחנו נותנים כבוד לכל ערבי שנכנס פה לשטחים של ישראל, מכבדים אותם בכל עיר, בכל מקום. ואני גר עם ערבים ואני מכבד אותם והם מכבדים אותי. אבל במדינה ערבית קשה לי להאמין שאפשר להחזיר את השעון לאחור. אוקיי. יום טוב. תודה. Guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.